מגזין שלנו בפרק השלישי והאחרון בסדרת הכתבות של מאיה איידן, שיר ללא שם, על אגדות התרבות של ישראל שנשכחו מלב הציבור והממסד. לפני כשנתיים שם קץ לחייו הזמר גבי שושן, מי שחתום על עיתים כמו 16 מלאו לנער ולהשתתות לפעמים, אחד מכוכבי הזמר הגדולים של שנות ה-70 וה-80. שושן התאבד בגיל 66 לאחר שנקלע לדיכאון, חרדות וקשיים כלכליים. הערב חבריו להרכב עוזי פוקס ורותי נבון, שחתומים בעצמם על עיתי ענק כמו אין לך מה לדאוג וחשמל זורם בכפות ידיך, מספרים בגילוי לב על התסכול לנוכח התעלמות הקהל ותחנות הרדיו מיצירותיהם החדשות ועל קשיי הפרנסה. שיר ללא שם, הפרק השלישי, תחקיר שקד אורבך, הנה. הנה עוזי פוקס, האלבום הבכורה שלו, האלבום הסולו הראשון שלו. תראי איזה ליפה הייתה לו, איזה שיער. יש פה את כל הלעיתים, ילדונת, קשת בענן, כן, כן, לא, לא. זה אלבום מופת, מה שנקרא, באותה תקופה. אוקיי. אני מחפש כל הזמן לעשות, כל הזמן ליצור. עוזי פוקס, אחד הרוקרים הראשונים בישראל, מתגורר בשרון וממשיך להופיע ברחבי הארץ. כל הזמן הופעות, כל הזמן הופעות, שיהיו הופעות, כל הזמן עבודה, לעמוד על הבמה. עוזי פוקס היה אחד הקולות הבולטים של דור חדש שגדל פה בשנות ה-60 וה-70, והיום הוא אחד הקולות היחידים שמוכן לדבר בקול רם וצלול על מצוקת האומנים הוותיקים. אומן בדרך כלל הוא איש דמות על הבמה. החיים מאוד מיוחדת של, אני אקרא לזה, הצלחה. אותו אומן מרגיש שהוא צריך לבוא ולהיחשף ולספר שמצבו הכלכלי הוא לא טוב. זה הופך למין דבר של תרחמו עליי, תעזרו לי או תיתנו לי. אין לי איך לעבור את החודש, לסיים את החודש, ולא חסרים אומנים כאלה. ההתחלה של עוזי פוקס כזמר בשנות ה-60 עם עוזי והסגנונות הייתה בכלל באנגלית, שונה מדרכם של כוכבי הזמר הישראלי שהתפרסמו עד אז. אני לא הייתי בלהקה צבאית בשירות הצבאי שלי, ו... ישר התמודדתי עם מה שנקרא מוזיקה לועזית, אנגלית. התייחסו אלינו בזלזול כמובן, הרדיו לא כל כך פרגן לנו. כאשר עשינו את זה, נחשפנו והפכנו להיות מין אלילים כאלה. בשנת 1972 השתתף עוזי במחזמר המצליח אל תקרא לי שחור. הקפיצה שלי וההיכרות שלי עם הקהל לשפה העברית זה עם רותי נבון ב-אל תקרא לי שחור במחזמר. שעשה מעל ל-600 הצגות, הצלחה כבירה בכל הארץ. סיימנו את אל תקרא לי שחור ופרצה המלחמה, ואז נכתב השיר, אין לך מה לדאוג. אין לך מה לדאוג, אני נזהר, ולובש גם סוודר. אין לך מה לדאוג, זה מיותר, הכל בסדר. שזו הייתה היסטריה. היסטריה של שיר, ובאמת, כמו שאומרים, אם ציפית שהמורל של אותם חיילים יהיה מאוד מאוד גבוה, זה מה שקרה לי. כשהייתי מגיע, הייתי בהלם. שמחי לי תחתוני. הייתה
טלוויזיה אחת, והיו שתי תחנות רדיו. כל אומן שנחשף באיזושהי צורה, אז הוא יצא לרחוב וכולם הצביעו ואמרו זה הוא. שמעו את השירים, ידעו זה הוא. זה לא קיים, זה איננו, למה יש דור צעיר אחר, יש מוזיקה אחרת, יש סגנון אחר. מה עם החבר'ה שעוד יכולים לעמוד על הבמה, הוותיקים, לעמוד, לשיר, להופיע? דודי פטימר הוא חוקר של המוזיקה הישראלית, ובשנים האחרונות שם לעצמו למטרה לתעד אומנים ואומניות ותיקים שתרמו למוזיקה הישראלית. זה משך אותי כי מדובר בשירים קסומים. תוך כדי זה שהתחלתי לראיין את האמנים האלה, פתאום אני שמתי לב שזה יש לו כבר קצת בעיה עם זה שלא זוכרים אותו, הוא מתקשה להתפרנס, ואז כבר אתה מתחיל לחיות את הקשיים שלהם דרכם. חלקם לא דאגו מבחינה כלכלית לעצמם, והיום הם מוצאים את עצמם נאבקים על כל שקל בהופעות. אני מנסה לשרוד ולהיות שם בין הדברים, שאני אוכל לעבור את החודש. אם אני לא אדאג לפרנסה, וזו פרנסה, אם אני לא אדאג לחודש השוטף הזה, תהיה בעיה מאוד רצינית. אם מסתכלים על האומנים כמוני או הזה, אנחנו לא האומנים האלה ששמנו בצד כסף וקנינו בית פה, קנינו בית שם. אתה חי ממה שיש, ואתה צריך לבוא ולדעת להתמודד עם זה. עוזי פוקס עזב את הארץ, חי בארצות הברית שנים רבות, חזר, הפך לאב, לסב לנכדים ולנכדות, עדיין מופיע לא מעט ומצליח להתפרנס בכבוד מהופעות ומאולפן הדיבוב שלו. אבל הוא מודע למצוקה מקרוב מאוד. גבי שושן, חברו הטוב ושותפו על הבמה, שם קץ לחייו לפני כשנתיים בגלל מצוקה שנקלע אליה. גבי היה במשבר מאוד קשה מבחינת היחס של המדיה התקשורתית פה בארץ. הוא ניסה, לפני שהוא עשה את הצעד שהוא עשה, הוא הוציא אלבום והשקיע בו את כל המרץ ואת כל היכולות, ועזרו לו ותרמו לו, והייתה לו תקווה שאחד מהשירים האלה כן יצליחו ותהיה אישי פריצה שהוא יחזור שוב פעם להשמעות, להופעות ולדברים אחרים כאלה. וזה לא קרה. עוזי נתקל בעצמו בתסכול הזה שהוא מנת חלקם של אומנים ואומניות ותיקים רבים. הוצאתי אלבום בשמו אמצע החיים. השקעתי המון באלבום הזה. קיוויתי שיהיו השמעות, אבל לא היו השמעות מספיקות לאלבום הזה, ואמרתי, אני לא מקליט יותר. היא המנכ"לית. יופי. אפשר לעזור למישהו? אם הזמנתי את כולכם להקליט שיר אחד שידבר אל ליבותיהם של כל אנשים שחובבים מוזיקה ישראלית. היום התכנסו כמה מהאומנים והאומניות הוותיקים להקליט שיר ביוזמתו של דודי פטימר, שיר שנמצא בשלבים אחרונים של הקלטות ויצא לאור בשבועות הקרובים. ויש הרבה מפיקים צעירים שלא מכירים, רק למי שיש איזה שהם קשרים באמת. במקרה של סוזי ובמקרה שלי, אנחנו גם שחקניות וגם זמרות וגם מלמדות פיתוח קול, אז יש לנו כמה... גם לומדים לעשות גם את זה. גם מלמדות אנגלית. כן, גם נכון, מלמדת, גם אני מלמדת אנגלית. כן. יש לנו דבר כזה שנקרא שרת התרבות, okay. מירי רגב. היא צריכה לקחת יוזמה. תראה כמה חבר'ה מהאומנים הוותיקים שהתבגרו מאוד, שהם כמעט לא יודעים איך לגמור את החודש. הטעם הוא שונה. כן. הדרכים הן שונות. אבל יש... היום אין חברות תקליטים כמו שפעם היו. אנשים בסדר. היום לא קונים דיסקים אפילו. נכון. אני מוכנה. כן, כן, יאו, אוקיי. טוב, דפנה, את פותחת את השיר עם המילים אור חדש עולה בוואדי ומציף את הקירות. אור חדש עולה בוואדי ומציף את הקירות. גבי, אתה בשורה מזדקף כי ענפיו עוד נותנים פירות. מזדקף כי ענפיו עוד נותנים פירות.
לזמרים ולזמרות ששרים כאן אין אשליות בנוגע לשיר, אך הם מקווים שאולי שירתם המשותפת תצליח לעורר עניין אצל אורחי ואורחות המוזיקה בתחנות הרדיו. אל המחר אוקיי, מוכנים? ילד מסתובב ברחובות, מדבר מילים יפות לאנשים. זה השיר החדש מהאלבום שלא עובד מספיק. הוא לא מבין. ילד הלכת לאיבוד. כמות אדירה של תחנות, כמות אדירה של מדיה שהיא תקשורתית. בלי יחצן, בלי עורך דין ובלי נהג פרטי, קשה להבין לתפוס מה אני צריך לעשות. מתי תלמד ללכת? אבל משהו בכל זאת עובד אצל עוזי פוקס. הוא ממשיך להופיע עם שתיים מחברותיו מאז, שרי ורותי נבון, שחזרה לארץ גם היא אחרי שהות של שנים בחו"ל. הנה הגיעה. אהובי. אהובתי הגיעה. אהובי, חשמל זורם בכפות ידיך, אהוב אותי חלש. חזרתי לפני 15 שנה לארץ. כשהגעתי לארץ זה לא היה קל. אמרתי לרמנאי שלי, אני רוצה להופיע בכל מקום. זאת אומרת שמי שלא עצלן, יכול להופיע. לא יושבע שום אדם על גזעו וצבעו. הצעירים מרגישים כמו שאנחנו הרגשנו, שתמיד נהיה צעירים לנצח, אבל גם הם יגיעו לגיל הזה. ואין מה לעשות, אי אפשר לברוח מזה. ברור. אומנים ואומניות רבים שדיברנו איתם בשבועות האחרונים פחדו לספר לנו על מצבם. אנשים שזכו להצלחה גדולה, לפעמים לתהילה בין לילה, וחיו חשופים לעיני כל, מתביישים להיחשף כעת בחולשתם, גם אם הם לא שרויים במצוקה כלכלית. התסכול הגדול שלהם הוא אולי שיעור לכולנו, לנוכח השנים שנוקפות וההתבגרות הבלתי נמנעת והרצון האנושי תמיד להישאר רצויים, להישאר שייכים, להישאר מחובקים, להישאר זכורים. באווירה הזו נחזור למציאות העכשווית שלנו, שוב אזעקות צבע אדום בעוטף עזה ומרכז הנגב. אנחנו מיד נתעדכן עם מה שקורה שם. מאיה, ערב טוב. ערב אמר טוב. לך, נשיא המדינה ראובן ריבלין מתייחס היום למציאות שהבאת כאן בסדרת הכתבות נכון, הזו. נכון, הוא מתייחס אל הסדרה. צריך להגיד שרובי ריבלין מאז כניסתו לכהונתו משתדל באירועים הרשמיים של בית הנשיא להזמין אומנים ותיקים. היו שם גם מירי אלוני, גם שולי נתן שהופיע אצלו, והוא היום מדבר איתנו על הסדרה. הנה. קשה מאוד להישאר אדישים לכתבות. בשלושת הימים האחרונים. אני רואה בחיבוק ותיקי האומנים שלנו חובה לאומית. הרי הם העניקו לנו כל כך הרבה, כל כך הרבה רגעים של שמחה, כן, אפילו של מחשבה, ואנחנו צריכים לוודא שאנחנו מעניקים להם את הזכות להזדקן בכבוד. הוא גם העניק לנעמי פולני, שהופיע אצלנו בסדרת הכתבות, הוא העניק לה את אותו הוקרה למפעל חיים ממש לאחרונה בבית הנשיא. ויש בעקבות הסדרה שלך גם צעד מעשי. נכון, יש גם בשורה, משרד התרבות מודיע שהוא עובד על תוכנית שתסדיר את הזכויות הסוציאליות של אומנים בתחומי התיאטרון, המוסיקה והמחול, ממש תוכנית שעובדים עליה בימים האלה. אחת ההצעות שעולה על הפרק, בעצם לתת תמריץ למוסדות תרבות ולאיגודים מקצועיים בתחומים של התרבות השונים, כדי שיסדירו יחסי עובד מעביד, ומי שאכן יעשה את זה יקבל תמריץ כלכלי מהמדינה, ואז ידאגו גם לפנסיה וגם לזכויות סוציאליות, שזה באמת בשורה מאוד מאוד גדולה. אם זה יקרה, אמורים להגיש את הטיוטה ביולי הקרוב, ואם זה יקרה זו בשורה לא רק לאומנים הוותיקים, לאומנים בכלל. בואי נראה מה מירי רגב אומרת לנו על זה, שרת התרבות. המציאות שבה נמצאים האומנים הוותיקים עם מציאות בלתי אפשרית. אנחנו שומעים יותר
יותר ויותר אומנים ותיקים שנמצאים על חרפת הרעב, מצוקה כלכלית קשה ביותר. הנחיתי את משרדי לשבת לעבודת מטה יחד עם מוסדות התרבות, להניח הצעה שאוכל לשאשר אותה, ובזה נביא בשורה גדולה.